איך שהתחלנו עם בוסט, קיבלנו בוסט בחיים שלנו. מול המנהל, העניינים זזים. איך הכל התחיל? אז איך הכל התחיל? אני יום שישי אחד פותח את הפייסבוק, פתאום אני רואה שעידן מדבר על משקים, שטבעתי מכל הדברים, התחלתי להתייאש. מול המנהל, אומרים לי, לך תבוא, סוכנות, בלגן, העברת זכויות, עד שקשרתי לעידן, התחיל לעשות לי קצת סדר בעניין, ואמר לי, אל תדאג, עכשיו אתה איתנו, רצים קדימה. עבדתי עם אנשים לא מקצועיים בהתחלה, והשאירו אותי לבד, זה לא פשוט לעבוד מול המנהל, והגעתם עם החדשנות שלכם, במיומנות, הזריזות, המקצועיות שלכם. בסוף זה שפתחנו את בוסט, זה לא באמת מצורך שאנחנו הרגשנו כמושבניקים, הרגשנו את הקושי. ובאמת היה לנו חשוב שהמוצר שלנו הוא ישרת באמת את הלקות. כי בסוף רגולציה זה רגולציה. אנחנו לא נמדים פה על זמן. אם אני אעשה פייטר בחצי שנה, או אני אעשה כל פעולה כזאת בסוף, אז העניין שזה יהיה איכותי, שזה יתאים לך, שאתה יודע איפה אתה מתמצא. איך שהתחלנו עם בוסט, קיבלנו בוסט בחיים שלנו. מול המנהל, העניינים זזים. לנו תוכניות ישנות, ואז עידן מתקשר אליי. אם אתה רוצה, אנחנו גם נוכל לפקח לבנייה. איפשהו שהתחלנו לבנות, הרבה פעמים אתם דחפתם אותי יותר מה שאני הספקתי. לפעמים הייתי עובד מהבוקר עד הערב, והייתי צריך לחזור אליכם בטלפונים. אוריאל, אם אתה לא מגיע, אנחנו נפגשים איתו. זה הריץ את הבנייה. כל המטרות שרצית בתחילת הדרך, פשוט קרו. אם זה על החרה שיהיה שלך, משק הוא מוסדר, שמנית את בית חלומותיך. זה שפגשתי אתכם, נתן לי את הדחיפה. אחרת אני מאמין שעד היום, רק אולי מקבל היתר. כשפתחתי את הדלת למשרד, ידעתי, יש לי את כל המעטפת המקצועית לכל דבר שצריך. אני משאיר את הדברים שלי, והם דואגים להכל. אני צריך רק להגיע, לאשר דברים. יש במקום בית אחד שיש בו את הכל.